פריצת דרך רפואית משנה את העובדות בשטח. שלום דוקטור פנחס שכטר. שלום רב. בקצרה, כי הנושא מאוד לא חביב עליי, לא מניסיון אישי, פשוט לא אוהבת לדבר על זה. למה נוצרים, איך נוצרים התחורים האיומים והנוראים האלה? ובכן דפנה, אנחנו בני אדם חייבים לאכול. אין ברירה. זה אני אוהבת. אפילו נהנים מזה. וכתוצאה מהאכילה נוצרת פסולת. ואת הפסולת הזאת חייבים להפריש. תהליך ההפרשה הוא זה שבעיקרו גורם לתחורים, בנוסף כנראה לבעיה מולדת בעורקים שמספקים את האזור מבחינת אספקת דם. אנחנו מדברים על כלי דם בעצם. כלי דם. שנוצרת בהם איזושהי סתימה, או נכון, לא, לך תקרא דלקת, מה? לא סתימה, יש אספקת דם עודפת בחלק מהאנשים לאזור, וזה בצירוף הרגלי יציאה מאוד לא נכונים, גורמים להיווצרות חורים, שזה למעשה רקמת כלי דם נפוחה, מדממת, שיוצאת מאזור פי הטבעת החוצה, גורמת לסבל רב מאוד לאנשים. מאוד לא נוח להסתובב עם חבילה כזאת בין הרגליים. זאת אומרת, זה ממש משהו פיזית שמרגישים אותו, ואיזה עוד תופעות יש? זה מדמם, זה מלכלך, לא נוח לשבת, לא נוח ללכת. כואב, מן הסתם? כואב מאוד. לא נוח לעמוד. כמעט כל הפעילות היומיומית שלנו מוכתבת על ידי ההתנהגות של התחורים. אנחנו לא יכולים לקבוע בישות, כי זה מלכלך את הבגדים. שכלתני מצד התחורים. איזה אחוז באוכלוסייה סובל מהדבר הנורא הזה? אחוז ענק, 70% בערך. איך 70%? מה, והם לא מדברים על זה? לא. מתביישים. מתביישים מאוד. מתביישים, אני לא מבין למה, אבל מתביישים, ומנסים להסתיר את זה. אפילו בין בני זוג לא מגלים אחד לשני. ואמרת לי שיש אפילו כל מיני שאלות תם, שאנשים לא יודעים על זה שום דבר, כמו השאלה שקיבלת. כן, יש שאלות מרובות ומגוונות לגבי קיום יחסי מין אנאליים, לגבי השתתפות בכל מיני פעילויות אחרות שכרוכות באזור הזה, ספא, אמבטיות, סאונות. אבל זה נכון, יש לזה השפעה על זה, לא? לא ממש, לא ממש. זה כמובן מחלה שמופיעה בהתקפים. ואם אתה בהתקף בזמן כזה, אז כדאי לך להימנע מהדברים האלה. טוב, אז בשביל שלא נפספס את העניין, אנחנו לא נדבר עכשיו איך להימנע מזה, בוא נדבר מה עושים חלילה כשיש תחורים. היום יש טיפול חדשני, תספר לנו עליו. ובכן, הטיפול החדשני, להבדיל מהטיפול הקונבנציונלי הבסיסי שהוא ניתוח, שכרוך באשפוז, בהכנה לניתוח, בהרדמה, בהחלמה קשה מאוד, אני קורא לזה חודש הפינגווין, כי אתה בערך חודש הולך כמו פינגווין ורוב היום אתה חי במים. ובנוסף לזה יש אחוזי הצלחה לא משופרים במיוחד במשך הזמן, זאת אומרת יש לזה נטייה לחזור. הטיפול החדשני מבוסס על טכנולוגיה של אולטרסאונד, מכשיר מיוחד שמאתר וממקם באופן מדויק את העורקים האלה החולים, רק את העורקים החולים, ודרך המכשיר הזה אפשר לשים תפר באזור שאין בו תחושה, ככה שזה לא כואב, והתפר עוצר את כלי הדם, עוצר את העורק המסוים הזה. זאת אומרת, לא צריך הרדמה? לא צריך הרדמה, לא צריך אשפוז. אין פה עניינים של החלמה, אם לא... אין עניינים של החלמה. רגע, אבל זה כן פרוצדורה פולשנית. זה עיר פולשנית, או אפילו פחות מזה. הפרוצדורה זהה למעשה לבדיקה שעושה כל פרוקטולוג לקבוע אם יש לך תחורים או אין לך תחורים, רק שהיא נמשכת יותר זמן. אבל אין פצע, אין כאבים שהפצעים האלה גורמים, וגם אין צורך להתאושש מהרדמה. יש לשם לפרוצדורה הזו, שאנשים ידעו מה לבקש? כן, קוראים לזה HAL. HAL זה ראשי תיבות של Hemorrhoidal Artery Ligation. Hemorrhoidal זה תחורים, Artery זה עורק, Ligation זה תפירה. אוקיי, HAL. וזה נכון, זאת אומרת, זה מתאים לכל אדם שסובל מתחורים, או שיש אנשים שלא יכולים לעבור את הפרוצדורה הזו? זה מתאים לכל אחד. להפך, זה מתאים יותר, למשל, לאנשים שהם בסיכון גבוה לניתוח, אנשים עם מחלות לב, או אנשים שנוטלים... שאי אפשר להרדים אותם, נניח. שאי אפשר להרדים אותם, או אנשים שנוטלים תרופות שנוגדות קרישה, והם עלולים לדמם באופן מסיבי. הפרוצדורה הזאת, היות והיא לא כרוכה בחיתוכים או בפצעים, יצירת פצעים, מאוד מתאימה להם. היא מתאימה למשל לנשים בהיריון שסובלות מתחורים יותר? מאוד מתאימה לנשים בהיריון, כי אין הרדמה.
הבעיה בנשים בהיריון זה השלב של ההרדמה וההחלמה. נכון. הן סובלות מספיק גם בלי הסבל אז הנוסף. רגע, אז כמה זמן נמשכת הפרוצדורה הזו בעיקרון, בערך? כ-30 דקות. ומיד בתום הדקות האלה אנשים קמים ויוצאים לדרכם והולכים. כאילו לא היה להם חור מעולם? ואפילו חוזרים לעבודה. והאם התחורים חוזרים? לא. הם לא יכולים לחזור כי הגוף שלנו לא יודע לגדל עורקים חדשים, תודה לאל. זאת אומרת, זה פתרון סופי ומוחלט לבעיית התחורים. אמת. והוא חדש וצריך לבקש אותו, הל קוראים לו. קוראים לו הל, הוא נעשה בפרוקטוטק. טוב, אני חושבת שעשינו פה, נתנו פה שירות מצוין לצופים. דוקטור שכטר, תודה רבה לך. תודה לך.